ברבורי הפרא. היה 11 נסיכים צעירים, ולהם אחות אהובה, הנסיכה אליסה. לאחר שאימם מתה, התחתן בהם המלך עם אישה אכזרית שהציקה לאליסה בלי ערף, עד שלבסוף גירשה אותה מהארמון. אחר כך הטילה על אחיה של הנערה כישוף מרושע. היא הפכה אותם לברבורים לבנים, והם התעופפו הרחק משם. אליסה חיה בכפר אצל משפחת עקרים עד שמילאו לה 15, ואז קרא לה אביה לשוב על הארמון. אבל לפני שהספיקה לפגוש אותו, מרחק אמא החורגת בוץ על פניה ועל בגדיה של נערה, ופרעה את שערה כך שהמלך לא זיהה אותה, ולכן שלח אותה מעל פניו. בתום נדודים ממשיכים דרך יערות וביצות, הגיעה אליסה אל חוף הים. עם שקיעה החמה נחתו על החוף במעוף מלכותי 11 ברבורים צחרים ומרהיבי עין. ברגע שנעלמה קרן אור האחרונה מאחורי האופק, הפכו הברבורים לאחיה של אליסה. הם זיהו מיד את אחותם ומהרו אליה. איזה אושר, איזה פגישה נרגשת. תרצי לבוא לחיות איתנו? בעברו האחר של הים, שאלו האחים שהיו ברבורים רק בשעות היום ובלילה הפכו לבני אדם. כמובן, ענתה אליסה. חיש קל מהרו הצעירים להרק שק גדול מענפים ומעליהם כדי לשאת בו את אחותם. עם זריחה החמה, כאשר שבו והפכו לברבורים, התעופפו משם עם שק הכבד, שאחזו היטב במקוריהם. המסע היה ממושך, הרוח נהנה, והרסלה את השק ואליסה נרדמה. ובחלומה הופיעה פיה, שהורתה לאליסה לתפר לאחיה כתונות מיוחדות מסרפדים עוקצניים שהקיבו לאצבעותיה. כאשר הכתונות יהיו מוכנות, עליה להשליך כותנת על כל ברבור, ואז יוסר מהם הכישוף. עד לאותו רגע חובה עליה לשתוק כדק, כי אם תוציא מפיה אפילו מילה אחת, אחיה אוהבים ימותו. ברגע שהסתיים המעוף והאחים נחתו בארץ החדשה, נחפזה אליסה לאסוף את הצמחים העוקצניים, והחלה לתווך מהם חוטים ולהכין מהם אריג, בלי להוציא מפיה הגה. גם לא אנקת כאב בשל ידיה הפצועות והמכוסות של פוחיות, ועד מהרה הייתה הכותנה הראשונה מוכנה. בוקר אחד, כאשר ישבה אליסה על סלע והרגה את כותנת השנייה, עברה במקום חבורת ציידים, ובראשה המלך של אותה ארץ רקוף על סוסו. ברגע שנחו עיניו על אליסה, התאהב בה המלך עד שגאון, וביקש ממנה לבוא איתו אל הארמון המלכות שלו ולהיות לו אישה. הנערה הסכימה, בנית של רשע, וכעבור ימים אחדים חגגו בארמון את משתה החתונה. הנשואים המלכותיים לא הבטיחו את אהבתה של אליסה לאחיה, כי הוא זה מדי לילה בלילה הוסיפה לצאת אל מעבה היער ולאסוף צרור אחר צרור של צמחי סרפת עוקצניים, שאותם טעותה והרגה עד אור הבוקר. אבל כמה מאנשי החצר שהבחינו במנהיגיה האלילים המוזרים של המלכה חשדו כי היא מכשפה, וספרו על כך למלך.
על רדת הלילה, כדי לסלק כל חשד ורכילות על אודות אשתו, יצא המלך לעקוב אחריה בחשאי, אבל כשראה שהיא אומנם יוצאת ליער אהבת לגמרי לבדה, האמין גם הוא לבסוף כי אשתו מכשפה. באי רצון הורה לכלא אותה עד שתובא למשפט. עם זאת, התיר לאליסה המסכנה לקחת עמה לתא הכלא את כתונות וצמחי הסרפת, וכך הוסיפה הנערה לאבד גם בצינוק האפל ללא לאות, לתווך, לערק ולתפר את הבת הדוקרני למען אחיה. ביום המשפט של אליסה באו חיילים ולקחו את הנערה על כיכר העיר עם כל הכתונות שלה, והיא תפסה אל בימת העץ שאליה התקיים משפטה. לפתע הגיחו במעוף 11 הברבורים ונחתו סביבה, מוכנים ומזמנים להיאבק למענה עד מוות. בו הרגע השליחה אליסה כותנה על כל אחד מהברבורים, ולתדהמת כולם הפכו העופות הלבנים ל11 נסיכים צעירים ומרשימים. סוף סוף, מי שהוסר הכישוף, יכלה אליסה להסביר הכל לבעלה והמלך. אכול חרטה וצער. ביקש את סליחתה בפרעשיה מול כל נתיניו. אז נערך משתה גדול לכל הציבור, ומאותו יום ואילך חיו אליסה המלך ו11 נסיכים באושר ובאושר לנצח נצחים. ברבורי הפרא, איורים אלסנדרה פוסי. היו היה 11 נסיכים צעירים, ולהם אחות אהובה, הנסיכה אליסה. לאחר שאימה מתה, התחתן אביהם המלך עם אישה אכזרית שהציקה לאליסה בלי ערף, עד שלבסוף גירשה אותה מהארמון. אחר כך הטילה על אחיה של הנערה כישוף מרושע, היא הפכה אותם לברבורים לבנים, והם התעופפו הרחק משם. אליסה חיה בכפר אצל משפחת איכרים, עד שמלאו לה 15, ואז קרא לאביה לשוב אל הארמון, אבל לפני שהספיקה לפגוש אותו, מרחה אמה החורגת בוץ על פניה ועל בגדיה של הנערה, ופרע את שערה כך שהמלך לא זיהה אותה, ולכן שלח אותה מעל פניו. ביתם נדודים ממשיכים דרך יערות וביצות. הגיעה אליסה אל חוף הים. עם שקיעת החמה נחתו על החוף במעוף מלכותי 11 ברבורים צחורים ומרהיבי עין. ברגע שנעלמה קרן האור האחרונה מאחורי האופק, הפכו הברבורים לאחיה של אליסה. הם זיהו מיד את אחותם ומיירו אליה. איזה אושר, איזו פגישה נרגשת. תרצי לבוא לחיות איתנו בעבר? בעברו האחר של הים, שאלו האחים שהיו ברבורים רק בשעות היום והלילה. הפכו לבני אדם. כמובן, ענתה אליסה, חיש קל מיהרו הצעירים להרוג שק גדול מענפים ומעלים כדי לסוד בו את אחותם עם זריחת החמה. כאשר שבו והפכו לברבורים, התעופפו משם עם השק הכבד שאחזו היטב במקוריהם. המסע היה ממושך, הרוח נענעה והרסלה את השק ואליסה נרדמה. ובחלומה הופיעה פיה שהורתה לאליסה לתפור לאחיה כותונת מיוחדות מסרפדים עוקצניים שיחיבו לאצבעותיה. כאשר הכותנות יהיו מוכנות, עליה להשליך כותונת על כל ברבור ואז יוסר מהם כישוף. עד לאותו רגע חובה עליהם לשתוק כדה, כי אם תוציאה מפיה אפילו מילה אחת, אחי האהובים ימותו. ברגע שהסתיים המעוף והאחים נחתו בארץ החדשה, נחפשה אליסה לאסוף את הצמחים העוקצניים והחלה לטוות מהם חוטים ולהכין מהם הריג, בלי להוציא מפי ההגה. גם לא ענקת כאב בשל ידיה הפצועות, המכוסות שלפוחיות, ועד מהרה הייתה הכותונת הראשונה מוכנה. בוקר אחד, כאשר ישבה אליסה על סלע והרגה את הכותונת השנייה, עברה במקום חבורת ציידים ובראשה המלך של אותה הארץ, רכוב על סוסו. ברגע שנחו עיניו על אליסה, התאהב בה המלך עד שיגעון, וביקש ממנה לבוא איתו אל ארמון המלכות ולהיות לו לאישה.
הנערה הסכימה בנידו של ראשה, וכעבור ימים אחדו חגגו בארמון את משתה החתונה. הנישואים המלכותיים לא הפחידו את אהבתה של אליסה לאחיה כהוא זה. מדי לילה בלילה הוסיפה לצאת אל מעבה היער ולאסוף צרור אחר צרור של צמחי סרפד או קטנים, שאותה טבתה והרגה עד אור הבוקר. אבל כמה מאנשי החצר שהבחינו במנהגי הליליים המוזרים של המלכה חשדו כי היא מכשפה וסיפרו על כך למלך. עם רדת הלילה, כדי לסלק כל חשד ורכילות על אודות אשתו, יצא המלך לעקוב אחריה בחשאי, אבל כשראה שהיא אמנם יוצאת ליער העובד לגמרי לבדה, האמין גם הוא לבסוף כי אשתו מכשפה. בהי רצון הורה לקלוא אותה עד שתובא למשפט. עם זאת התיר לאליסה המסכנה לקחת עמה לתא הכלא את הכותנות וצמחי הסרפד, וכך הוסיפה הנערה לעבוד גם בצינוק האפל, ללאות, לטוות, להרוג ולתפור את הבד הדוקרני למען אחיה. ביום המשפט של אליסה באו חיילים ולקחו את הנערה אל כיכר העיר עם כל הכותנות שלה, והיא טיפסה אל בימת העץ שעליה התקיים המשפט. לפתע הגיחו במעוף 11 ברבורים ונחתו סביבה מוכנים ומזומנים להיאבק למענה האדמות. בין רגע השליחה אליסה כותונת על כל אחד מהברבורים, ולתדהמת כולם הפכו העופות הלבנים ל11 נסיכים צעירים ומרשימים. סוף סוף משהוסר הכישוף יכלה אליסה להסביר הכל לבעלה והמלך. אכול חרטה וצער וביקש את סליחתה בפרסיה מול כל נתיניו. אז נערך משתה גדול לכל הציבור, ומאותו יום ואילך חיו אליסה המלך ו11 הנסיכים באושר ואושר לנצח נצחים.